התכנסנו כאן היום לרגל פסח, כן? הפרק הזה יעלה בפסח, כן. כי אני בפסח מחול, אז כן. אז שיהיה לי מה לעלות. כן, אז התכנסנו כאן היום לרגל... דפנה לא בשיף! דפנה! סלש. טוב. התכנסנו כאן היום לרגל המפה The Dropper. כן, The Dropper. סלש שיף דפנה. סלש שיף דפנה. טוב, יאללה, בואו. אבל באמת כאילו, כן, אם אתם רואים בצד יש את הפיילס, כאילו מי שמת. כן, לבאז יש פייל. לבאז יש אחד. מה? די, אי אפשר. כי הוא נפל מהעולם. רגע, חכו! נפלתי עוד פעם מהעולם, חכו, נו טוב, די, רגע, בוא נעשה... רגע, סט ספאונד. אין שם אפילו איפה ליפול. כדאי לכם לעשות סט ספאונד. דפנה, די לשבור, די. ללחוץ על סט ספאונד? כן. תעשה לכולם גיימוד 2, הם ישברו שם בלוקים. צודק. תעשה לכולם גיימוד 2. גיימוד 2, שטרודלי. וואו, זה עשן. נו, למה אני לא מצליח להיכנס? כן, אל תלחץ, גיימוד 2. רגע. גיימוד 2, בועז. גיימוד 2. מעניין מה קורה אם אתה על 0 צ'אנקס. אין דבר כזה. נכון. שיט, התחיל. מתתי. איך, איפה אני? אני מצליח? שיט. זה היה כל כך קרוב. יש לכולכם יש! נפל במדרגות! נפלתי זה נתקע לי למים! יש לי דיימונד! יואו, איזה כיף לו! הוא גם מצא את הדיימונד וגם נפל למים. דפנה, שמור את הדיימונד. חכה, דפנה, תחכה לנו עכשיו. טוב, המטרה שלכם בקיצור זה ליפול, אוקיי? וואו, חכו, שנייה, אני יוצא ונכנס. יו, מים, איפה המים? יש, הצלחתי ליפול למים. נו, זה לא פייר. טוב, דפנה, חכה להם. איפה, הנה, בכל... די, עכשיו לבודי אתם לוקחים את כל הדיימונד, נו. אין, יש אחד. אנחנו ביחד בו, אז בוא נברך אותם ונעלה למעלה, יאללה, דפנה. נפלתי! באמא שלך? כן, טוב. לא! אתה ראית את זה? כן. רגע, בוא נראה אותם מתים. וואי, מישהו פה מת עליי. טוב, בוא נצפה פה מתים. רגע. וואי! איזה כיף לבודי שיהיה עכשיו. מי שיודע, The Dropper זה מפה שהמטרה שלה זה ליפול למים, כי אז לא, אם לא תמות. כן. אז, ובכל זה יש דיימונד. דפנה היחיד עם 0 פייל, בועז עם 4. בועז עם 4! הצלחתי. נו, יאללה, בואו, אנחנו... אבל נו, אני לא אנחנו מצליח. מברכים אתכם, אנחנו מחכים לכם. תראו את בועז. המטרה, כדאי לכם להיות על 16 צ'אנקס, תאמינו לי. 16? 16. אמן, 16? נכון. לא עושה לי לאגים? לבועז תמיד יש בעד במיקרופון, לי זה לא, לי יש מחשב מספיק חזק. יואו, בועז, שתוק כבר, שתוק. מה הצ'אנקס? מה יעזור לי 16 צ'אנקס? זה, אתה מה תראה אותו הצ'אנקס טוב. עושים? צ'אנקס זה פאר כאילו? כן. טוב, אני על 16. נו, אסקה, תעשי לי... בועז הצליח. טוב, טל, אם אתה לא מנסה אפילו, אז... הצלחתי. חכו, אל תמשיכו. נו, יאללה, טל. בואו, יש כאן רגע, משהו. מחכים לטל, לא. נפלתי! מה עושים? מתת? לא, אני פה, הנה. בסדר, חכו, מחכים לטל. וואי, טל. וואי, בוז עם 5. טל עם 4. זה 5, 4, 3, מים. 5, 4, 2, 1, 0. לא, דפנה, אתה לא, דפנה, לא. אל תמשיכו, דפנה, יואו, למה אתה קשה מנה? קשה מנה. בוא כבר. יש לו 4 פייל. בוא נעלה במדרגות. יאללה, בואו. תראה טל מת אותי. אתם עולים? הוא נפל עליי. ראיתי את זה. הוא נפל עליי. זה כל כך קשה לעשות ככה. אתם עולים במדרגות? כן, אבל אני קופץ למים. למה לעלות במדרגות? לא יודע, סתם. טוב, בוס, כדאי לך לרדת, כי טל עוד מעט מגיע. יאללה, טל. אתה קולט אותו כזה נוחת על המדרגה ומתחיל לרדת במדרגות. לא! בגלל זה אתה לב במדרגה. נו, דפנה, זה טל. הנה טל, סוף סוף. טל, הצלחת? תראו, אני באה אליכם מלמעלה. יאללה, רגע, חכו, מחכים לבועז. תקשיב, בועז עלה למעלה. לא! נפל באמת. לבועז יש 0 קיל. טוב, בוא נעזור לו, הדרך, אני אומר לכם, יהיה הכי טוב. חכו לי! שלום, יעל. בועז, אם אתה עכשיו לא מצליח... כן, בדיוק. עשינו לך פה הכל מים. אמן. יש, בועז הצליח.
טוב. מלך. דפנה, תשמור את ה... תביא לי... אני טובע תכף, אני טובע. טוב, בואו. לעזאזל, בועז, לעזאזל, אפילו לך את כל המים ואתה טובע עכשיו. סתם. יאללה, תעלו. להמשיך, השכל? כן, תעלו. יאללה, מה עושים? עכשיו נתחיל לעלות לשלב הבא. אני כן, הולך אז לחדר. נחזור אליכם יש שנעלה למעלה. טלפורט. אז חזרנו לכם, דיימונד, זה לא משנה, דפנה, תבין. טוב, אז חזרנו צריך אליכם. לנחות במים. כן, אני אז יודע, המטרה אני שלנו כן זה לנחות במים, וזה השלב עם העצים. וואי, זה שלב מציק. וואי, זה כל כך אדיר. לא, נו! לא, שיט. אי אפשר ללחוץ למטה. כן, כי השלב הזה הוא כמעט ובלתי אפשרי, אני אומר לכם. לאן אתם הולכים? צ'ק פוינט. פה יש צ'ק פוינט. רגע, ספאונד פוינט, שטרודלי. can't find שטרודלי. טוב, לא משנה. וואי, אללה אכבר. לא! יש, הצלחתי. איך, לאן נפלתם? איך עשיתם? למים, לי יש יש מים. לי קצת קיל. ביי, דפנה, טמבל, יש פה צ'ק פוינט. לבועז יש הכי הרבה פייל. הצ'סטי נראה לי מאחורי המים. מצאת את הצ'סט כבר? רוצים לעשות תחרות? אופסי. אז כן, מצאת את הצ'סט? לא. תחרות של מה, בועז? נו, אי אפשר! אתה לקף אותי! איזה קטע! עכשיו לכולם יש אם אני הכי הרבה קצת והייתי עם הכי... לא, בועז היה עם הכי הרבה מאז ומתמיד. נו, אז לא, איך עשיתם אני עם הכי קצת. טוב, והייתי- אני ממשיך. לא, בועז, חכה לכולם. נראה לי מה הצ'סט לעשות? בתוך המים. אנחנו חיכינו לך גם, מה? אין, זה לא אפשרי! זה כן אפשרי. לאן צריכים ליפול? ימינה, כאילו, אתה תראה את המים, פשוט תגיע הכי למטה, תראה את המים. בצד... מצאתי את הצ'סט עם הדיימונד, יש לי דיימונד. יאללה. לא. מה? תביא, טל כבר עם 10. אני כבר... אינבר. מה? ענבר, כמה קווים של אינטרנט יש לי? לך יש... זה סתם, זה... כן, אתה זה יודע, לא באמת. כן, זה סתם סכסכן, אצלי זה מראה שיש לי קווים עד הסוף. לא, יואו, הייתי כל כך קרוב. לאן אני ליפול? אני חשבתי... פשוט לכיוון איפה שהעצים. אתה פשוט תגיע עד למטה ותסתגל לכיוון של אתה העצים. צריך לעבור בין העצים ואז ללכת אחורה. הנה מישהו נופל. מי זה? זה פרה. יש פרה! what the fuck? לא, מתתי. זה אי אפשר, זה קשה! לא, מישהו שם על העץ? כן, יש עץ! לא רוצה. בוא, תסתכל. אז כן, אתה על העץ? לא. נו. אז מי זה על יש העץ? פרה על העץ. זה פרה? what the fuck? מה פרס על העץ? אני עולה לבדוק. what the fuck? אם היה לי בואו. מישהו בא? בועז? לא מצא, אנחנו לא יוצאים משהו. לא מעניין אותי, אני יודעת לך, לפני 20 דקות שבחמש זה נתקע. מה אני? בינתיים סיימתי איתו. אל תמשיכו. אתה לא מבין איזה נחס היה לי. זה קשה! אם אתה מסתכל, אם אתה מסתכל מלמטה למעלה, זה סבבה. תקשיב. יואו, וואי, זה מציק. אני הגעתי בלוק אחד מהמים, זה לא... וואי, אתה לא מבין השכל. אם אתה מלמטה מסתכל למעלה, זה בדיוק כמו עולם רגיל. אתה כאילו בתוך ים, ובדיוק אותו דבר. אני יודע, זה יותר אפשר, זה לא אפשרי. מה? יש פה צדק! או, פתאום אסקל די, גם? אסקל, אי אפשר, זה לא אפשרי. לעשות לכם טיפי? לא, אתה לא. לא יכול. נו, אבל זה משעמם. אז בינתיים תצא ואני... יאללה, תני לי. אמא, אני רוצה גם ביסקוויט. אני יכול? תודה. די, זה לא אפשרי, כי היית אסקל. באיקון כזה לצאת על הגדר. לא, יואו, הייתי כל כך קרוב. נחתת על הדירט הזה. כן. כאילו נופל. אם או, הייתי אני עובר אותה? ראית את הפרה? ראית את הפרה? כן. על העץ מולך.
דיימונד. אוקיי. איך אתם עשיתם את זה אבל? מה? אין לי מושג, הצלחתי על הפעם השנייה. לא. אבל אתם לא מבינים, אני מנסה שעה ואי אפשר ליפול לתוך מים. בבקשה, בבקשה, אני בבקשה. לא בשביל יש! או! אז כן הצליח. תקל, אחרי שאתה עובר את כל העצים, מהר, לך אחורה כמה שאתה יכול. וואי, יואו, יש פה פרה על העץ, זה כל כך אדיר. וואי, אמרתי לך. שבר בעולם. אוי, תקל. בוא נטפס. לך שנייה לפני המים כזה. לא! יואו, אתם ראיתם אותי מת? כן. איזה נח. טל, איך שאתה מגיע, איך אתה רואה שאתה... לא, איך שאתם... יש פה גם פיג על העץ. טל, איך שאתה רואה שאתה עובר את ה... הנה הפרה. אני יכול להרביץ לה? טל, איך שאתה רואה שאתה עובר את לא העצים, לך הכי אחורה שאתה יכול. אומייגאד, לאן הידרדרנו? בועז הוא אחד לפני הזה. יש! וואי, בועז נהיה כבר פרו פה. נשאר לי חיים. אני הכי פה. תסתכלו, אתם רואים אותי? אז כן, איפה אתה? אללה כבר. וואי, נהייתי מה זה נורב, אני לא מצליח להגיע. גם אני ממשיך. לא, אתה לא. נו, אז מה? הייתי מעצבן. טוב, אני אעשה שיטה אחרת. נו, אני לא יכול. לא, אני לא יכול ללכת הכי בצד. כי אז אני לא אפול למים. תסתכל על טל בינתיים. לא יכול, לא יהיה לי זמן. אם אני עובר את העצים, רק אז אני פונה ימינה. מאני, לא אצליח. כן, מה הבעיה? תעבור את העצים. איך שאתה עובר את העצים, לך הכי אחורה שאתה יכול. אחורה או ימינה? אחורה. למה אחורה? ככה, כי המים מאחורה. נכון. מה אם לא ימינה? מצאתם את זה? אתה פאק, נתקעת בעץ. מצאתם את ה... תקשיב, בהתחלה אל תזוז. אל תזוז בנפילה. רק אחרי שאתה עובר את העצים, אחורה. מצאתם את הדיימונד? כן, הוא אצלי. תביא לי אותו, אני אשים אותו יחד עם הדיימונד השני. איפה אתה? אני בתוך המים. מה תעשה עם זה? מה תעשה עם זה? זה כאילו הניקוד שלנו, זה מוכיח שבעצם עברנו את השלב, אתה מבין? אף פעם אני לא... למה אני תמיד על אותו עץ מת? יש גם בונוס, לא? אני הולך. אף פעם לא חשבתי שאני אביא לאסקל דיימונד. אם אתה הולך, אז יש עוד משהו שילך איתך. לא, אז אני אחזור, טוב? כי משעמם לי. תקשיב, טוב כן, יאללה. אני לא מצליח אין, לעבור אבל את זה. במילא יש שם את הסולם. נו, אני אוהב בו. לעלות עכשיו על לעשות צ'ק פוינט? לא, אין עכשיו... נו, לא פייר. אולי שטלי ידלג על זה. אתה רוצה שאני אעשה לך טיפית? לא. אני אומר לך, אני עכשיו מצליח. בטח. חכו, חכו. לא, בוא, אז אל תעבור. אני סתם עולה וקופץ. יש לי כולה 20 פייל. טוב, אני הולך לראות מה מצבו של טל. אל תעלו עדיין בסולם. אל תעלה, בועז עולה. אני עולה ונופל, הנה, הסתכל. צ'קה. דפוק למה. אני רואה טל. טל, יש לך 20 היית עגול. כל כך קרוב. וואי, נו, אני טל, לא אתה בסוף יכול. תגיע ל-865. תקשיב, בועז, תצא, כן. אוקיי, תצא, אתה יכול לצאת, וכשתחזור, זה יחזור לך מאיפה שהיית, אה? לא. רגע, בוא נראה את טל. אני יודע. איך רואים? נופות. אז כן, אני יודע איך לעשות אקס נודוס. יש! yeah! הצליח! מי הפרוח? שהסתכלתי. what the fuck, מה זה הלג הזה? זה מראה לי שאני על אקס-ריי ואני בלי נודוס. וואי, איזה לאג, מטורף. טוב, אנחנו פורלי, נחזור נכון? לכם שנעלה למעלה. לעשות נומי לי נום. יאללה, תשנו כבר. רגע, אני ישן. היי, בוקר טוב. בוקר טוב טל, בוקר טוב בועז, בוקר טוב. תראה. תקים. אללה! על עבדאללה. אכבר. יאללה! מה? שיט! אני! לא, יואו, הייתי אל תמות. איך אני פה? גם אני פה, לא יודע למה. לאן הולכים? טוב, לא נורא, בשמאלה, תסתכל, שמאלה יש לך זה. רגע, פעם ראשונה בחיים לא תצליחו כי צריך לגלות איפה המים. יואו, כל כך קרוב. איפה המים זה? זה פשוט באמצע. לא, אף אחד לא עבר. לא, כל כך קרוב, אתה לא מבין כמה קרוב אני. לא, הוא לא עבר, כי ראיתי... יש אצלי! בוז! יש, הצלחתי גם! איפה הצ'סט? ראיתי את הצ'סט. לא, הלכתי קדימה מדי. אני רואה את הצ'סט. בוז, אתה רואה? לא איך תמיד אני אחרון. בוז, איפה אתה? אתה עוד לא אחרון. לא, אני הולך קדימה מדי, סמק. בוז, איפה אתה? בוז, אל תמשיך עדיין.
סמק בסוף הנה, בוא זה הנה עקפתי. לא! מה הבעיה? הנה, הנה, לא! יואו! נו, סמק. מה הבעיה? יאללה, רגע פה. לטל. אני עם 13 בועז. הנה טל, וואי, טל החטאת ברמות. יש! לא. ענבר הצליח. לא, עוד פעם. תמשיכו. רגע, סמק, מחכים לטל, בועז, בואו נראה זה. את טל. לא! ייי! יואו, טל, אתה עקום. אסקל, תעשה לי טיפי, זה לא פייר, נו. אני גם קומה על מה בלוק לעשות, אתה אחד. צריך להשתדל. אני עקומית. וואי, אם היה לי בלוקים עכשיו הייתי סוגר לו את זה. היי! לא! זה היה בלוק אחד ליד. אתה לא רוצה בסדר. לא! קיל. תשים... לא קיל! לא קיל! לא! לא! רגע, מחכים לטל. תשגר אותי. הנה, אני רואה טל קופץ. טל יאו! וואי, טל, אתה עקום. טל, אין לך כיבוש כיוון. לא, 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 לא. הנה טל, רגע, הנה טל. וואי, טל, אתה עקום. אני לא יכול! ייי! מה ייי! טוב, אני פה. אני רץ לפה. אני כבר אעלה בסולם. מאיפה הלכת לסולם? טל תרדו הצליח. במים. תרדו במים. כן. אני בסולם. כן, אז נחזור לכם ש... יודעים מה? לא, הפעם זה בסדר. זה בסדר, אנחנו נשאר איתכם. למה לא? כן. כן, תעשה פליי, לאף אחד אין כוח לעלות בחר הזה. מה? פרעה מלך מסליים. כי אולי תעשה פליי. יאללה. ואז טיפי. איזה צ'יטרים אנחנו. וואו, טל אתה עם 31. טל! אני הפוך. אני עם 13, בועז עם 11 ודניאל עם 10. ייי. למה אני קורא לו דניאל? כן, אני הייתי צריך להיות עם 10. אבל מה לעשות? זה סופו של כל שובב. בסדר, גם אני מתתי בגלל להגים, אז זה היה אמור להיות לי 9 אז. יאללה, תעשה טיפי כבר, אין לי כוח לעלות בסולם מה יותר. זה? בסדר, שנייה. דפנה הלך לעולמו. 11 ועוד... וואי, דפנה עם נובים. 11 ועכשיו אתה עם 11. נובים לא שורדים. אאוץ'. טוב, זה מביך את חברים, כן, לייק, סאבסקרייב וקומנט. למה? שיקויים, יש פה שיקויים, אבל עוד לא סיימנו, מה לייק סאבסקרייב? לייק, סאבסקרייב וקומנט, ונחזור אליכם ב-EP נאמבר 2. זה לא פייר יאללה, שאתה... אבל עוד לא נגמר.